אהלן חברים, מזמן לא דיברנו. רציתי לציין איזו תכונה מאוד חשובה בעולם הפטריות בכלל. עולם הפטריות זה עולם החיבורים. פטריות, כולם, התפקיד שלהם בעולם זה לחבר. בגדול, הפטריה מחברת את העולם הדומם, שהוא יחסית פחות חי מכל הבנייה שמעליו, צומח, חי, מדבר, מתפלל. אז הפטריה היא לכתחילה נפלה על עפר הארץ, וממנו היא התחילה לרקום את הרקמה הזאת שאפשרה מציאות של החיים. בעצם החיים זה חיבור, והפטריה זה גם חיבור. פטריה מחברת בין עולם המת, שהוא עדיין לא יצא לאוויר העולם, היא מחברת אותו לחיים, היא מכניסה חיים. אותו דבר בנו, שאנחנו, שהפטריה באה על ידי שיתוף פעולה עם האדם, היא ממשיכה את אותה פעולה, והרבה משתמשים במיקרודוזינג המניטה, הם אומרים שהם הם קוראים לזה Neurogenesis, זאת אומרת בריאת הנוירונים. עד כמה זה מציאותי אני לא יודע, אני לא מעבדה, והם גם לא מעבדה, והמעבדה לא מתייחסת, והם מתייחסת לא מספרת. אז נגענו בנקודה מאוד חשובה שהפטריה מאפשרת חיבורים חדשים, וגם פטריה היא בעצם מוח, מיצליום. זה כולו מוח, גוף הפטריה זה מוח, ומה שאנחנו רואים זה איבר מין שלה, כן? אז פטריה בעצם זה מוח עם איבר מין, היא כולה מוח, והיא בשיתוף פעולה עם האדם, היא גם פועלת לכיוון הזה, היא לא מבינה איך זה הגוף הענק הזה והמוח רק במקום אחד. היא משתדלת ללמד אותנו צורת חיים חדשה, שכל הגוף שלנו הופך למוח על ידי חיבור יותר עדוק בין הנוירונים האלו שהם עושים את החיבור בין מחשבה לכלים שמבצעים את המחשבה מכוח לפועל. שיהיה לנו בהצלחה ושבת שלום.